רגע, אולי אתה יכול להדביק את הקנטים האלה אם אתה צריך, שטויות. כאילו להדביק אותם? אין אפשר בעתיד, סתם עם סיליקון. לא, אני אביא קנט אחד. לא. וואלה, את כל הקנטים. תשמור אותם, תקשיב. איפה זה יושב? אני יושב ככה. כן? אפשר ככה, ככה, ככה. עם סיליקון, בדיוק אחד אחד שחתכנו. לא, אני אעשה משהו אחר. טוב, זה לא בעיה, זה שטויות, זה שטויות. יפה.